כן. נו, מי יודע? אתם שומעים אותי שם? נו, תגיד, דבר, תפסיד להגיד. תגיד פה, תפסיד. אוקיי. השם תצלמם. אתם יודעים, חג הט"ו בשבט הוא גם נקרא חג האילנות, נכון? שרד שאנחנו דואגים בו לטבע, אוקיי, שותלים עצים, כל עץ זה חיים מבחינת האנשים. בגלל זה אנחנו כאן שותלים עץ היום בחג האילנות. אני כתבתי לכם ברכה קטנה משלי. אוקיי, אז לפי התנ"ך זוהי מצווה לנטוע עצים בארץ ישראל. כך נאמר, וכי תבואו אל הארץ ונתתם כל עץ מאכל. אנו נוטים את עץ השקדיה הזה לכבוד מנצחי השואה, שמספרים לנו את סיפורם המרגש והמעניין כל שבוע, ומבלים איתנו את זמנם הפנוי בסיפורים, צחוק והנאה. רצינו בנימה זו גם להגיד תודה על האירוח בחצי שנה האחרונה. אנחנו מאוד נהנים איתכם, צריכים להגיע לפגוש אתכם כל שבוע מחדש. חג שמח, אוהבים אתכם, המכינה. איפה מים? יש מים. מים, יש לנו עוד ברכה. אוקיי.